שלום לכולם, כאן הורים ממאנדיי.קום, והיום אנחנו נעשה הדגמה של המערכת. בעצם זו דרך מצוינת להיכנס לעולם של מאנדיי. אנחנו נעשה איזשהו סיור ונציג את המאפיינים החשובים ביותר שזמינים בפלטפורמה. אחרי הצפייה בהדגמה הזו, אנו ממליצים לקחת את הקורס של בניית workflows באקדמיה של מאנדיי.קום, כדי ללמוד איך אפשר להתחיל ולבנות את ה-workflow שלכם בתוך המערכת. אז מה זה בעצם מאנדיי.קום? מערכת הפעלת עבודה, מה שנקרא באנגלית WorkOS, המאפשרת לחברות וצוותים להפעיל את כל העסקים שלהם מפלטפורמה אחת. מאנדיי מציעה מגוון מוצרים בהתאם לצרכים שלכם. ההדגמה של הפלטפורמה תכלול את האפשרויות שזמינות כשאנחנו בתוך מוצר ניהול העבודה, ה-Work Management של מאנדיי, שבעצם מציע לנו פלטפורמה שדינמית וניתנת להתאמה אישית שלנו לניהול כל use case בכל ענף ובכל תעשייה. אנחנו מציעים בנוסף גם מוצרים ספציפיים יותר, כולל Monday Sales CRM ו-Monday Dev, שנותנים לנו בעצם קבוצה של לוחות עבודה בנויים מראש, בעלי מאפיינים ופיצ'רים ייחודיים לכל use case מהתעשייה הספציפית הזו. אז אם ה-CRM או ה-Dev רלוונטי לכם, אתם מוזמנים לחקור עוד בנושא. עכשיו בואו נדלג ישר לתוך החשבון ונסתכל, נתחיל לחקור ביחד את האפשרויות הזמינות בפלטפורמה. עכשיו, כשאתם מתחברים בפעם הראשונה לחשבון, אתם תגיעו לדף בית שנראה ככה. אתם תוכלו גם תמיד למצוא אותו בכל עת בפינה השמאלית העליונה של הדף. אתם רואים פה את ה-home. ובעצם מצד שמאל אנחנו נראה את ה-left pane שלנו. הפאנל הצדדי השמאלי הזה הוא המקום שממנו אנחנו יכולים לנווט בכל רחבי החשבון שלנו. אז בואו נתחיל מלהבין מה אומר ה-workspace. אז יש לי פה את ה-basic demo, והוא workspace אחד מיני workspaces נוספים שיש לי בתוך החשבון. בואו נעבור רגע ל-workspace של הדמו, ואני רואה שיש לי פה workspace בעצם חלק נקי. המטרה של ה-workspaces הם שבעצם כל מחלקה תוכל לנהל בנפרד את העבודה שלה כדי לשמור על חשבון מאורגן ונקי. לוח העבודה הבסיסי שלנו הוא ה-board. board, או בעברית לוח, הוא המקום שבו אנחנו מנהלים את תזרימי העבודה שלנו, והם מהווים את לב ליבה של הפלטפורמה. לצורך ההדגמה של היום, אני רוצה להשתמש בפלטפורמה, כך שהצוות שלי יוכל לנהל תזרים עבודה של פרויקט פשוט, שהוא פתיחת עסק המאפייה החדש שלנו. אז בואו נתקדם וניצור את לוח הפרויקט שלי. כשמדובר בהוספת לוח חדש, ישנן כמה דרכים שבהן נוכל לבצע זאת. אז אם אני הולכת לפלוס פה, אני רואה שיש לנו את האפשרויות הבאות. התחלה מאפס עם לוח חדש, שימוש בלוח מוכן מראש במרכז התבניות שלנו, הטמפלייט סנטר. אני ממליצה ללכת ולחקור את הטמפלייט סנטר, כי זה באמת מקום מעולה להתחיל בו אם אנחנו רוצים איזושהי מסגרת בסיסית מוכנה שתאפשר לכם אחר כך לקחת את העבודה שלכם צעד אחד קדימה. אז אם אני נכנסת, אני יכולה לחקור פה את מרכז התבניות, ואני אראה שבצד שמאל יש אפשרות לבחור לפי תעשייה או מקרה ספציפי. אבל לצורך ההדגמה אני ארצה שדווקא נפתח לוח מאפס, כדי שאני אוכל להראות לכם את אבני הבניין שבהן תשתמשו כדי לבנות לוח. אז אני אעשה New Board. עכשיו, בחלון שנפתח לי יש לי שלוש אפשרויות שונות לסוג הלוח שלנו. לוח ראשי, לוח פרטי ולוח שיתופי. לוחות ראשיים פתוחים ונגישים לכל חברי הצוות בחשבון. לוחות פרטיים הם שלכם באופן פרטי, ורק חברי צוות ספציפיים שתבחרו לרשום ללוח שלכם יוכלו בכלל לצפות בהם. לוחות שיתופיים פועלים כמו לוחות פרטיים עבור חברי צוות בחשבון, כלומר, הם צריכים להיות רשומים ללוח כדי לראות אותו. עם זאת, אפשר להזמין ללוחות השיתופיים גם אורחים, כמו קבלנים, גורמי צד שלישי, פרילנסרים שנמצאים מחוץ לארגון שלנו. אותם אורחים יראו רק את הלוחות השיתופיים שהם הוזמנו אליהם, ולא יראו שום דבר אחר בחשבון. עכשיו בואו נשנה את השם של הלוח שלי, נקרא לו מאפיית ברוקלין. ונעבור על אבני הבניין העיקריות שמהן מורכב הלוח שלנו. אז בואו נתחיל עם פריטים, או בעצם השורות בלוח. פריטים ייצגו כל מה שאתם מנהלים בתזרים העבודה שלכם, בין שזו משימה, פרויקט, לקוח או אפילו נכס, וכל דוגמה אחרת שאתם יכולים לחשוב עליה. עבור מקרה השימוש של היום, אנו מסתכלים על תזרים עבודה של הפרויקט לפתיחת מאפיית ברוקלין שלנו, וכל פריט ייצג משימה בתוך הפרויקט. לפני שנתאים אישית את הפריטים שלנו, בואו נדבר רגע על הקבוצות.
קבוצות עוזרות לארגן ולסווג את הפריטים בלוח שלכם, בהתאם לתזרים העבודה שלכם. ייתכן שקבוצות אלה ייצגו תקופות זמן כמו שבועות או חודשים, שלבים של הפרויקט, לקוחות, מיקומים או כל דרך אחרת לקבץ ולארגן את הפריטים שלכם ביחד. אז היום בוא נקרא את הקבוצה הזו מאוחר יותר. הקבוצה הזו נקרא בשבוע הקרוב. עכשיו בואו נערוך את הפריטים כך שייצגו את המשימות שלנו לפרויקט זה. עבור שבוע אחד אני אוסיף כמה משימות, כולל שכירת עובדים, יצירת התפריט, זמנת מוצרים. נוסיף עוד קבוצה של שבוע שני. אנחנו יכולים לשנות את הסדר של הקבוצות. ועבור השבוע השני נצטרך להכשיר את המנהלים, לנהל את הכספים, ולבסוף, בקבוצה מאוחר יותר, נפתח את המאפייה שלנו. בפריט הזה אני יכולה למחוק, ואני רוצה להראות לכם עוד היררכיה שיש לנו בבורד. הרבה פעמים קשה לנו להסביר משימה או פרויקט במשפט אחד, וכנראה שנצטרך לפרק אותם לחלקים קטנים יותר. כאן תתי הפריטים, הסאב אייטמס, נכנסים לתמונה. הם בעצם נותנים לנו את האפשרות להוסיף רמה נוספת של היררכיה ופירוט לתזרים העבודה שלנו. אז אני יכולה להיכנס לפה, ותחת שכירת עובדים, לפרסם מודעת חיפוש עובדים. ובעצם אני מפרקת את המשימה שלי לתתי פריטים. עכשיו שאנחנו מבינים את ההיררכיה של הלוח, בואו נבחן את העמודות. העמודות יאפשרו לנו לעקוב אחרי סוגי נתונים שונים מול כל פריט בלוח. אם כן, כשאתם ניגשים לבנות את הלוח שלכם, נסו לחשוב על סוג הנתונים שאתם רוצים לעקוב אחריהם. ורק לאחר מכן הוסיפו עמודות רלוונטיות שיתאימו לכך. בואו נתחיל לבחון את עמודות ברירת המחדל שיופיעו כשאנחנו מוסיפים לוח מאפס. אז קודם כל יש לנו את עמודת האנשים, שהיא בעיקר שימושית להקצת תחומי אחריות וליצירת אחריות בתוך הצוות שלכם. בכל פעם שבה אני מקצה מישהו למשימה כלשהי, הם יקבלו התראה בפעמון ההתראות שלהם, וינותבו הישר לכאן, זאת אומרת ישירות לבורד שלי. כעת אני פשוט אתקדם ואקצה כמה מחברי הצוות שלי שיהיו אחראים על כל אחת מן המשימות הקשורות לפרויקט המאפייה שלנו. הדבר הבא הוא עמודת הסטטוס שנותנת לכם רשימת תוויות צבעוניות הניתנות להתאמה אישית. בדרך כלל משתמשים בה כדי להראות את המצב של פריטים בלוח, אבל ניתן למעשה להשתמש בה גם כדי להראות למשל עדיפויות או לסווג פריטים בדרך אחרת. כאן נשמור את עמודת הסטטוס בשימוש המסורתי שלה, כדי שהצוות יוכל לראות בקלות את המצב של כל משימה. כעת יש לנו את עמודת התאריך, המאפשרת לנו בעצם להקצות תאריך לכל פריט. כאן נשתמש בה כדי להקצות תאריך יעד לכל משימה, ואנו נערוך את שם העמודה כך שישקף זאת. לחלק מהעמודות יש הגדרות ספציפיות שקשורות אליהם, שאותן תוכלו למצוא מכאן. לדוגמה, לעמודת התאריך יש הגדרת מצב מועד אחרון להגשה, כלומר Deadline Mode, המאפשר לנו להוסיף דרך יותר חזותית לראות כמה זמן נשאר עד המועד האחרון להגשה, או האם משימה הושלמה בזמן או אחרי תאריך היעד. אני אקשור את התאריך שלי לעמודת הסטטוס, בעצם אני אחבר בין שתי העמודות. ועכשיו אני יכולה לראות כמה ימים נשארו לי או חלפו מאז תאריך היעד של השלמת המשימה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד כמה עמודות ללוח שלנו. אני אגש לפלוס כאן, ואוכל להיכנס למרכז העמודות. כעת אני ארצה להוסיף עמודת מספרים. בעמודת המספרים אוכל להשתמש כדי להציג כל סוג של נתונים מספריים, ואני יכולה להתאים אותה אישית כדי לייצג את מה שאנחנו צריכים.
במקרה שלנו, היא תשמש להצגת התקציב לפרויקט שלנו. התקציב בחלוקה למשימות שהגדרתי. לאחר שאני אוסיף את התקציב לכל פריט, אני אוכל להתאים את המטבע בסיכום העמודה. אז אני אגש להגדרות, ואני אוכל לבחור במקרה שלנו שקלים. עכשיו אני אוסיף את עמודת ציר הזמן, שתאפשר לנו בעצם להקצות תאריכי התחלה וסיום לכל אחת מהמשימות. נעשה דוגמה, ומאוחר יותר כשאני אראה לכם איך ניתן להפיח חיים בציר הזמן, נשתמש בתאריכים שהזנו. לסיום, אני רוצה להוסיף עוד עמודת סטטוס אחת ללוח, שתציין בעצם את החשיבות של המשימה והקדימות שלה. אם תלחצו על התווית, תוכלו לראות שניתן לערוך גם את השם וגם את הצבע של התווית עצמה. כעת אני ארצה להוסיף שלוש תוויות של דחיפות גבוהה, דחיפות בינונית ודחיפות נמוכה. אני אוכל למחוק את התוויות הלא רלוונטיות ולשנות את הצבע שלי כך שיעיד על רמת הדחיפות. כמובן שניתן לשנות את שם העמודה. אנו מציעים יותר מ-30 סוגי עמודות שונות שניתן למצוא במרכז העמודות שהראיתי קודם לכן, ואני ממליצה לכם ממש לבדוק את כל האפשרויות שיש ולראות האם יש משהו שאתם יכולים להוסיף שיהיה רלוונטי ללוח עבודה שלכם. כעת בואו נסתכל על ערך חשוב אחר בעבודה בלוח שלנו, התקשורת. קיום תקשורת בצוות על אודות המשימות בהקשר שלהן הוא דבר חשוב מעין כמותו. בכל פריט תוכלו למצוא את בועת הדיבור. זה מה שאנחנו מכנים אזור העדכונים. כאן תוכלו בעצם להחליף רשמים, לכתוב עדכונים, להחליף כתובות דואר אלקטרוני ולנהל את כל התקשורת שלכם על אודות המשימות באותו מקום שבו הן מנוהלות, וכן למצוא בקלות את השיחה מאוחר יותר. אנחנו יכולים בתוך העדכון לתייג את אחד או צוות שלם של חברי הצוות שלנו מתוך שימוש בשטרודל שלנו. ברגע שאני אעשה שטרודל, כמו ברשתות חברתיות, אני אוכל לבחור את הבן אדם או את הצוות אם אני ארצה למשל לתייג את כל מי ששייך ללוח העבודה הנוכחי. בנוסף, אני יכולה לכתוב בעדכון שלי, נא לשים לב, צוות, פתיחת המסעדה מתקרבת. לאחר שכתבתי את העדכון, אני יכולה להבליט או להדגיש חלק מהטקסט שלי באמצעות שימוש בהדגשה בולד או בסימון קו תחתון. כמובן שאני יכולה להוסיף גם קבצים או לינקים במידה ויש לי צורך. ברגע שאני אלחץ על האפדייט ואני אזכר את חברי הצוות שלי ששייכים ללוח העבודה הנוכחי, הם יקבלו על כך התראה גם בדואר האלקטרוני וגם באמצעות פעמון ההתראות שלנו. אני אמצא כאן. לאחר מכן, תוכלו להשיב או להגיב בעדכון ולתקשר בסגנון הרשתות החברתיות. למשל, אם אני ארצה, פשוט להגיב באימוג'י של כפיים. אז כל התקשורת בתוך הצוות שלי נהיית קלה ונוחה ושמורה בהקשר של המשימה. אני רוצה להציג בפניכם את וורקדוקס המדהים שלנו. מקום מרכזי שבו אתם והצוות שלכם תוכלו לעבוד יחד בשיתוף פעולה, לסייר מוחות, לתכנן ולבצע. כעת בואו נראה איך ניתן ליצור בעצמכם מסמך עבודה חדש. אני אכנס שוב לפלוס ואלחץ על New Doc. גם כאן אני אוכל להגדיר את אותן הגדרות בסיסיות, ואני אקרא למסמך עבודה שלנו מאפיית ברוקלין, מסמך עבודה. כעת, כשנפתח למסמך העבודה, אני יכולה לבחור האם ארצה להתחיל גם כאן מתבנית או טמפלייט, או שאני ארצה להתחיל ממסמך עבודה חלק. לצורך ההדגמה נתחיל ממסמך עבודה חלק, וגם פה אנחנו יכולים לתייג את חברי הצוות שלי. למשל, אני רוצה לכתוב לאריאל, בבקשה תשלח את התפריט המעודכן. בנוסף, אם אני רוצה להטמיע עוד מידע ולהעשיר את מסמך העבודה שלי, אני יכולה להכניס לוחות, ווידג'טים, תמונות, סרטונים ועוד המון דברים ישירות מכאן. לדוגמה, אני רוצה להטמיע
את אותו הלוח עבודה של מאפיית ברוקלין לתוך מסמך העבודה. אני אלך לפלוס, אפתח אופציות נוספות, ואני אראה שיש לי אפשרות להוסיף פה בורד. אני אבחר את מאפיית ברוקלין, ואני אראה שמיד נכנס לי לפה הבורד שבנינו קודם לכן ביחד. בואו נחזור כעת לבורד מאפיית ברוקלין שלנו, ולא רק שאנחנו יכולים עכשיו להשתמש בלוח בתור טבלה, אלא אנחנו יכולים גם להשתמש במגוון של תצוגות ללוח כדי להציג את המידע באופן חזותי בדרכים שונות. אתם יכולים להוסיף כל תצוגה אינדיבידואלית בלחיצה על סמל הפלוס הקטן ועיון בתצוגות השונות שאנו מציעים במרכז התצוגות. אני יכולה לגלול ולראות שיש לי תצוגות שונות ומגוונות. אני ממליצה לכם לחקור את התצוגות הקיימות. כיום אנחנו נשתמש בתצוגת ציר הזמן. זה אפשר לנו לראות את טווח התאריכים המוקצים לכל המשימות שלנו בדרך יותר חזותית, מה שמקל מאוד על הבנה של כמה זמן יידרש להשלמת הפרויקט כולו. לכל תצוגה יש הגדרות משלה. לדוגמה, כאן, על ציר הזמן, נוכל לבחור מה היינו רוצים שהצבעים ייצגו, ואיך אנו רוצים לקבץ את הפריטים. נוכל לקבץ את הפריטים לפי הבן אדם, האחראי, ונוכל לצבוע את הפריטים, למשל, לפי הסטטוס שלהם, סטטוס העבודה. כעת אנחנו יכולים לראות שהסטטוס של שכירת עובדים הוא במהלך עבודה, ולכן הצבע שלו תואם לסטטוס. כעת נרצה להוסיף תצוגת תרשים שתאפשר לנו להציג את הנתונים מהלוח בגרפים. הגרפים ניתנים להתאמה אישית. לדוגמה, במקרה שלנו נוסיף תצוגת תרשים כדי לראות את התקציב של המשימות בכל שבוע. נרחיב מעט את הגרף כדי שיהיה לנו נוח להסתכל עליו. ניכנס להגדרות. בציר ה-X נוכל לבחור את התאריך. נוכל לסווג אותו לפי שבוע או לפי ימים. ובציר ה-Y נוכל לבחור את התקציב. אנחנו רואים שיש לנו כעת גרף של ימים ותקציבים. אם נחזור להגדרות, נוכל לבחור איזה סוג תרשים אנחנו רוצים. תרשים עמודות, כמו זה שעשינו כעת, תרשים מוגה ועוד. אתם יכולים לראות את כל האופציות הקיימות כאן. וכמובן, ניתן להתאים ולשנות את ציר ה-X וציר ה-Y בהתאם למידע שאנחנו רוצים להראות. כעת אני ארצה לחזור לתצוגה הראשית שלנו, ואני ארצה להראות לכם כיצד ניתן להפחית את העבודה הידנית ולהפוך פעולות שחוזרות על עצמן לאוטומטיות. בואו נסתכל על האוטומציות שלנו. האוטומציות הן כנראה אחד המאפיינים הכי עוצמתיים שיש ב-monday.com. אוטומציות ואינטגרציות מאפשרות לכם להפוך את כל תזרים העבודה שלכם לאוטומטי על ידי שימוש בטריגרים, פעולות ותנאים. בינתיים בואו נראה מהן האוטומציות שלנו ונבין קצת איך הן עובדות. אוטומציות בעצם משתמשות בטריגר מוגדר מראש, כמו שינוי של סטטוס, כדי לבצע באופן אוטומטי פעולה מוגדרת מראש, כמו למשל יצירה של עדכון במרכז העדכונים. עכשיו בואו ממש נבדוק ונראה דוגמה לאוטומציה ונראה איך היא פועלת. כמו שאתם רואים, האוטומציה שאני בחרתי היא אוטומציה מוכנה מראש, שנמצאת לי במגוון המתכונים במרכז האוטומציות. האוטומציות המוכנות מראש מחולקות לקטגוריות שונות, כאן בצד שמאל, אז אם אתם רוצים ליצור אוטומציה מוכנה בצורה קלה, אתם מוזמנים לבחור מתכון מוכן מראש. אם אתם רוצים ליצור אוטומציה מורכבת יותר, תוכלו כמובן לבנות אוטומציות משל עצמכם. כאן למעלה, ביצירה אישית. בדוגמה שלנו, ניצור אוטומציה מ-0. נלך לטריגר שלנו ונרצה שהטריגר יהיה שינוי הסטטוס, נבחר את הסטטוס שלנו כסטטוס העבודה, נשנה אותו לכאשר הסטטוס משתנה לתקוע. במידה והמשימה שלי תקועה, אני ארצה שהפריט יעבור לקבוצה של מאוחר יותר. אני אלחץ על צור אוטומציה. עכשיו, כאשר אני אשנה את הסטטוס של המשימה לתקוע, אנחנו מיד נראה את האייטם עובר לקבוצה האחרונה, הקבוצה של מאוחר יותר.
מדהים. השימוש באוטומציות הוא באמת מדהים, ואני ממליצה לכם לבדוק ולהתנסות ולראות כיצד מפחיתים עבודה ידנית. עכשיו, ככל שאנחנו מתקדמים, אנחנו מוסיפים עוד מידע ללוחות שלנו, ואנחנו נרצה דרך מהירה למצוא בקלות את המידע המדויק שאנחנו מחפשים. אני יכולה להשתמש בתיבת החיפוש כדי לחפש בתוך הלוח שלי. למשל, אני ארצה לחפש את הכספים. אני אראה שהאייטם שמופיע לי הוא האייטם שעונה לשורת החיפוש. אני אוכל גם להשתמש במסננים כדי לבחור אילו תנאים אני רוצה לראות. אם אני אכנס לפילטר, לסינון שלי, אני יכולה לסנן שאני אראה רק משימות שהוקצו אליי, ורק משימות שנמצאות בתהליכי עבודה. אתם רואים שכל התצוגה שלי נהייתה מצומצמת, ואני אוכל להמשיך ולשמור את התצוגה הזו כתצוגה חדשה. אני אוכל לשנות את השם, ולחזור מאוחר יותר לתצוגה הזו, בלי הצורך לסנן כל פעם מחדש. בכדי לשמור על הלוח שלי מאורגן, נוכל להזיז כמעט כל דבר בלוח, פריטים, קבוצות, עמודות, באמצעות גרירה ושחרור. אני יכולה לשנות את הסדר של העמודות שלי, או את הסדר של הפריטים שלי. כמובן שאני יכולה לשנות את הסדר גם בין הקבוצות השונות. אנחנו יכולים גם לבחור פריטים מרובים על ידי סימון התיבה שליד שם הפריט, ולאחר מכן אנחנו יכולים או להעביר את כולם ביחד לקבוצה אחרת בלוח, או להעביר את כלל הפריטים ממש ללוח עבודה אחר. בנוסף, אני יכולה לבצע פעולה בבת אחת על כל הפריטים שבחרתי, למשל שינוי הסטטוס שלי. במידה והפריטים או הקבוצות כבר אינם רלוונטיים, אנחנו תמיד יכולים להעביר אותם לארכיון או למחוק אותם בלחיצה על התפריט שליד הפריט או הקבוצה. אני יכולה לבחור להעביר אותם לארכיון או למחוק את הפריט לגמרי מהבורד שלי. כמובן שאפשר לשחזר מפח האשפה רכיבים שנמחקו לאורך 30 ימים, ותוכלו להוציא ולשחזר רכיבים מהארכיון ללא הגבלה. אני יכולה להיכנס, לצפות ב... פריטים שנמחקו, ואני יכולה לשחזר אותם, והם יופיעו לי שוב בלוח חזרה. לבסוף, אני רוצה להציג לכם כיצד אנחנו פותחים דשבורדים. לוח עבודה שבעצם מאפשר לי לדווח על הנתונים. אני נכנסת לפלוס ובוחרת ליצור דשבורד חדש. גם כעת אני יכולה לשנות את שמו ולשנות את הגדרת הפרטיות שלו. בלוח העבודה תוכלו לחבר לוחות מרובים, ולאחר מכן להוסיף ווידג'טים שונים כדי להציג את הנתונים שלכם מכל הלוחות הללו. כעת הוספתי גרף עמודות. אני יכולה להיכנס למרכז הווידג'טים שלנו, ולראות שיש לי המון ווידג'טים שונים שעימם אני יכולה להציג ולייצג מידע. לדוגמה, יש לי ווידג'ט של יומן, בו אני יכולה לראות את כל התאריכים השונים של המשימות שלי. בנוסף, אני יכולה להוסיף גם גאנט, שיסכם לי את התאריכים ואת טווחי הזמנים מהבורדים שלי. הווידג'טים שלי בעצם דומים לתצוגות שראינו לפני כן בבורד. ההבדל המרכזי הוא שאנחנו יכולים לראות כעת את הנתונים בשילוב של לוחות שונים בכל רחבי החשבון שלנו. אנחנו יכולים לאגד לוחות עבודה לכדי מקום אחד, שבו אוכל להציג את כל המידע המאוחד. עד עכשיו ראינו כיצד אנחנו יכולים לשמור את הלוחות שלנו מאורגנים, וכיצד אנחנו מוסיפים לוחות מסוגים שונים. ככל שנתקדם ונבנה עוד ועוד לוחות ודשבורדים, נרצה לארגן גם אותם בתוך החשבון. אז ראשית, יש לנו את מרחבי העבודה, ה-Workspace שהצגנו בהתחלה. מרחבי העבודה מאפשרים לכם ליצור חלקים שונים וייעודיים בחשבון שלכם. אתם יכולים להשתמש במרחבי עבודה לפי צוות, מחלקה בחברה, פרויקט או לקוח, ותוך כדי כך לאפשר לכולם לעבוד בחשבון אחד. הדבר הבא שיש לנו הוא תיקיות. אני יכולה לפתוח תיקייה חדשה,
נוכל לארגן את הלוחות שלי בתוך התיקייה. אני אוסיף כל הלוחות השונים לתוך המאפייה, ובמידה וירצה אני יכולה גם בתוך התיקייה להוסיף עוד תיקייה, במידת הצורך. כדי לעבור בקלות בין לוחות, לוחות עבודה, מסמכי עבודה או מרחבי עבודה, תוכלו ללחוץ על קונטרול B במחשב האישי שלכם, ויפתח לכם החיפוש המהיר שבו תוכלו לחפש בקלות את מה שאתם צריכים. למשל, מאפיית ברוקלין. לסיום, אני ממש נרגשת להציג בפניכם את MyWork, שם תוכלו לנהל את כל מה שקשור אליכם בכל רחבי החשבון. אני יכולה לראות שכאן מופיעים כל הפריטים מכל הבורדים השונים שאני חלק מהם. בנוסף, תוכלו לראות את כל המשימות בסדר הכרונולוגי שלהם. מסדר את כל התמונה. לבסוף, לפני שנסיים, אם תלחצו על האבטאר שלכם בצד ימין למעלה, תוכלו למצוא את העדפות הפרופיל, אזור האדמין, אזור המפתחים ועוד, ממש מהחלון הזה. אז מה עכשיו? אני מקווה שנהניתם מהסיור שעשינו היום במאפיינים העיקריים והבסיסיים שקיימים וזמינים ב-monday.com, אבל בעצם זאת רק ההתחלה. שו על מרכז העזרה שלנו כדי להמשיך ללמוד על monday.com. אתם יכולים להיכנס לסימן השאלה, לחפש שאלות נפוצות, או במידה ואתם רוצים ממש להיכנס ל-knowledge base, מרכז הידע שלנו, שבו תוכלו למצוא מאמרים וסרטונים שונים על אודות מאפיינים מגוונים במערכת. דף הקהילה הוא המקום שבו תקבלו השראה ועזרה ממשתמשים אחרים ב-monday. בנוסף, אתם מוזמנים לבדוק ולחקור את האקדמיה שלנו. האקדמיה של monday היא המקום שבו תמצאו עוד תמיכה, למשל על בניית תזרימי העבודה שלכם. שם תוכלו לצלול עמוק לתוך כמה מן המאפיינים המתקדמים ביותר באמצעות וובינרים וקורסים לפי דרישה. וכמובן, אתם תמיד מוזמנים לכתוב לנו לכתובת support@monday.com, שם אנו זמינים 24/7 כדי לענות על השאלות שלכם. תודה רבה שהשתתפתם בהדרכה.